נשאר לך סכום נאה אחרי החתונה? קיבלת מענק מהמעביד? אולי פשוט חסכת? נפלא. עכשיו תוכל להיכנס לעולם ההשקעות ולגרום לכסף שלך לגדול ולגדול. טוב, זה לא כל כך פשוט. כי בהשקעות, כמו בכל מקצוע, צריך לעבוד נכון. וגם צריך לדעת איפה כדאי בכלל להשקיע. ובכן, כאן נכנסת חברת אבני דרך לתמונה. באבני דרך משקיעים בתחום יציב ורווחי, תחום הנדל"ן, במקצועיות ומתוך ניסיון רב. כל אחד יכול להשקיע, אין צורך להבין בנדל"ן, וסכום ההשקעה יכול גם להיות נמוך. איך משקיעים? ובכן, לאבני דרך 3 מסלולי השקעה. במסלול הראשון, אבני דרך ישקיעו את הכסף שלך בעסקאות הנדל"ן של החברה, ואתה תהנה מהרווחים מהעסקאות בהתאם לגובה ההשקעה שלך. המסלול השני מיועד למי שמעוניין להשקיע ברכישת נדל"ן משלו, ולהפיק ממנו רווח על ידי השכרה או מחירה. אנשי המקצוע של אבני דרך יאתרו עבורך נכס שניתן להפיק ממנו רווחים גבוהים. ייעצו וילוו אותך בכל התהליך, משלב הרכישה והמשכנתה ועד למציאת הסוחר או הקונה. ואם הנכס בסחירות, הם אפילו ידאגו בשבילך לתחזוקה השוטפת. במסלול השלישי, תוכל להשקיע ברכישת נדל"ן שאבני דרך בונה ביוזמתה בשביל להפיק ממנו רווחים, ותהנה מהכספים שהפרויקט יניב. אז אפילו אם אתה לא מבין בנדל"ן, וגם אם ההשקעה שלך קטנה, באבני דרך יגרמו לכסף שלך לגדול ולגדול על ידי השקעה בתחום רווחי ובמקצועיות.